מה המצב? תגידו, קורא לכם שאתם לא יודעים להחליט? אני נגיד מת על מוזיקה אלקטרונית, אבל בתכלס אין כמו לשתול על הגיטרה פול דיסטורשן. אני אוהב גם אלקטרוני וגם רוק, אבל לפעמים פשוט צריך לקבל החלטה בחיים. רצוי שהיא תהיה נכונה. סיפרו לי שחשבון בנק מתאים לכאלה שיש להם הכנסה קבועה, ואני מלמד גיטרה, אז יש לי קצת כסף. תכלס, אם אני אפתח חשבון בנק, תהיה לי יותר שליטה על ההוצאות וההכנסות שלי. אני גם מוכן לנהל את החשבון דרך האינטרנט, אבל מצד שני, הכסף לא יצמוד אליי כל הזמן, וגם יכול להיות שחשבון בנק כרוך בעמלות. החיים האלה מלאים בהחלטות שצריך לקבל, אה? תגידו, גם אתם מתלבטים לפתוח או לא? כאן יש לכם את כל הפרטים. ככה זה, רוצה להיות עצמאי? צריך לקבל החלטות חשובות בחיים. טוב, אני חוזר לנגן קצת, לא אכפת לכם?